שהשיגעון גנטי, וכך הלכת שנים, בידיעה שזה הכרח שתשתגעי, ולא הבנת שאת יותר מגוף. את הסיפור שאת מספרת לתאים, נשמה שמצטרפת לשדה מגנטי. זכרי שאת יותר מכל סיפור גנטי. וגם אם אמרו לך שיש פוטנציאל לענייני הלב, זה בסך הכל כי רצית לחוות שחרור ממשברי פרידה ומכאב. וללמוד את השיעור אל החופש בנשימה, אל המהות האמיתית של הנשמה, ולהרגיש את האהבה הנצחית. והשיעור הזה עצום והכרחי. אז אמרו לה, יש סיכוי גדול ללקות בסוכרת, סרטן, דמנציה או דלקת פרקים, וכך לפרקים הבינה שהיא בעצם הפרקים שהיא מספרת. המילים בהן היא מזינה את התאים, אז זכרה להתייחס אליהם יפה ולהטעין את השירים שבבוראים, קוראים לחופש, מבריאים. באהבת אמת לקחה פנייה אל משנתו של אלוהים. אמרו לך שהשיגעון גנטי, וכך הלכת שנים, בידיעה שזה הכרח שתשתגעי, ולא הבנת שאת יותר מגוף. את הסיפור שאת מספרת לתאים.